דוקטור לינה יקר, יש לי כמה שאלות לפני הניתוח. זה אולי יישמע מיותר, אך זה יגרום לי להרגיש יותר בטוח. קניתי דקסמת הזון כמו שביקשת, אני ילד טוב, אך הסטרואיד הזה עצבני. הוא בוהה לי באישון, רוצה לחדור לתוכי. אתה זוכר את דוקטור דנקנר? הוא שואל אותי. אני מפחד מכדורים, מפחד מזריקות. הבית של דוקטור לי מלא הפתעות. לא אכפת לי הכאב, רק החום עזר. תבין, אני בקטע של טבע, דוקטור לי מלכה. רוצה חלום, רוצה לים, רוצה רכבת, רוצה חלום, רוצה לים, רוצה רכבת. דוקטור לינה יקר, מיטה טיפולים כמו בביסנס, הבאה כדורים, תבלע, תשכב, ניתוח 981 ממריאי, נלעדק שיניים, זה מתחיל עכשיו, אמא מחכה בחדר המתנה, שולחת לי אנרגיות מול מזרק האימה, הוא ארוך כמו גיטר, אתה מנגן עליו יפה, אני לא מרגיש כלום, אתה מנסה לי את הפה, אל תזוז, אני מנסה ואתה אומר, הוא מספר בדיחה על הסיסטמית, זה עוזר, אך הידיים רועדות, זאת חרדה, אתה אומר, הוא מרביש לי משקפי שמש, אני הלכתי למקום אחר. היה חלום, היה שם ים, הייתה רכבת, היה חלום, היה שם ים, הייתה רכבת. דוקטור לינה יקר, ניתחת מצוין, תפרת יפה, גם צלם לא רע, אתה לא צופה במונדיאל. האם בגלל זה אתה בועט לי כדורים בפה? באינטרנט אמרו שמישהי מתה מזה, באינטרנט אמרו שמישהי מתה מזה. כבר דחפתי שבעה כדורים, נותרו חמישה, זה עושה לי טוב, זה עושה לי חולשה. דוקטור לינה יקר, דוקטור לינה יקר, סטרואיד ממוכר, סטרואיד ממוכר. השם מסורחת בפנים מעונן, תקסמת הזון, לאן אתה לוקח אותי, לאן? תקסמת הזון, למה אתה הופך אותי, למה? היה חלום, היה שם ים, הייתה רכבת, היה חלום, היה שם ים. וגם שכחת לי תפר בפה.